La vedo te a Sotatalot. עכשיו הבנתי, ראיתי מביא את היד לכאן, לבטח הזה מצד שמאל. ראית איך אני מסתובב עם האיי גוף? זה מה שאתה צריך לעשות, אתה עומד עם הגב, מגביל ים, ואתה צריך להגיע למצב שאתה עומד עם הפנים ועם מגביל ים. ולאט לאט גם הכיוון של הזריקה הוא משתפר. אז להתאמן הרבה על הצד הזה. אתה צריך להתאמן הרבה על הקטע עם יד שמאל יותר, כי אני רגיל לימין להניף. הימין הוא בסך הכל מוביל, הוא בולם, אבל מי שמפעיל את העיקר על הכוח זה יד שמאל. היא נותנת קומפרסיה למקל, שמקל יתחיל לעבוד, כי בסריקה שאתה כרגע מנסה לעשות, כן, ולא יצא, מה שלא יצא לך, יצא מקצב שאתה לא נותן למקל לעבוד, אתה זורק, אבל פה צריך מקל לזרוד. זה המטרה של טכניקה, שמקל יזרוד. תראה לי עוד פעם. החוט אתה אומר לא להצמיד ו-90 מעלות. כן, כמו שצילמנו, כן. נעלה את התמונות עוד מעט. זה המצב, לפעמים השפול יותר גבוהה, אז צריך להרים יותר גבוה האצבעות, תלוי איך יצא החוט. זהו. זה המצב.